במבט ראשון אין כאן שום דבר מוזר. בסך הכל אישה לבושה, ז'קט וחולצה ורודה. השומרים מסירים לה את הפאה, אבל היא נראית בינתיים רגועה למדי. כשהז'קט יורד, מתגלות זרועות חסונות ומקועקעות. וזה כבר מתחיל להיראות חשוב. הנה עכשיו היא מסירה גם את החולצה ופתאום מבינים שהראש הוא בעצם מסכה. ואז זה קורה. כן, אתם לא טועים. האיש הזה, קלאוביניו דה סילבה, מנהיג כנופיית פושעים בריו דה ז'נרו, ניסה להימלט, ליתר דיוק, פשוט לצאת מבית כלא בעיר, מחופש לביתו בת 19 שבאה לבקרו. Em nota, a Secretaria de Administração Penitenciária informou que a corregedoria vai instaurar uma sindicância para apurar o fato. O preso deixou a filha dele dentro da cadeia e pegou a roupa dela para tentar fugir do local. בבית הכלא סיפרו שהשומרים חשדו באסיר המחופש מכיוון שנראה לחוץ ועצבני. כעת המשטרה בוחנת גם את מעורבותה של הבת בניסיון הבריחה הכושל. בשבוע שעבר נאלצו רשויות הכליאה בברזיל להתמודד עם אירוע חמור הרבה יותר. 57 אסירים נהרגו בכלא בצפון המדינה לאחר שעימותים פרצו בין חברי כנופיות יריבות. Está praticamente macabro. Teve decapitações, teve pessoas que foram mortas através de asfixia pela fumaça, mas agora está calmo. מלחמות בין כנופיות וניסיונות בריחה הם תופעות שכיחות בבתי הכלא בברזיל. בעשור האחרון נוכפל מספר האסירים, אך מספר הסוהרים נשאר כשהיה. וכשהרשויות נפקדות והכנופיות מנהלות את החיים במתקני האנישה הלכה למעשה, הסיפור הדרמטי הבא הוא רק עניין של זמן.